השם יתברך ימלא את משאלות ליבכם לטובה. תזכו בעזרת השם לעוד שמיטות ויובלות. אמן. עדי ביאת גואל צדק במהרה בימינו. אמן. אנחנו שבועיים לפני ראש השנה, ולדעת המקובלים העמוקים, מהיום הזה י"ז באלול, שמתחיל בלילה, מתחיל השורש של שנה הבאה. אי אפשר להסביר את זה פה, למה? אבל תדעו שככה מקובלים העמוקים אומרים מפה השורשים של תחילת השנה הבאה. ולכן אשרנו מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, ומה יפה מאוד ירושתנו. אשריכם, שאנחנו נמצאים בארץ הקודש, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. וזוכים בעזרת השם להיכנס לשנה מבורכת, שנה שהקדוש ברוך הוא אומר, שבת להשם. הקדוש ברוך הוא קורא לשנה הבאה שהיא שייכת לקדוש ברוך הוא. מי שייכת? השמיים או הארץ? תמיד השמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני אדם. נכון, השם נתן את הארץ לבני אדם. כמו שהגמרא אומרת, אחרי שמברכים אפשר לאכול ולשתות. אבל יש שנה אחת מתוך שבע שנים, השנה השביעית, שהקדוש ברוך הוא מחבב את כל השביעיות כידוע. יש בזה סודות, למה דווקא את השביעית? שהיא רמז לשכינה הקדושה שהיא המלכות, שהשם יתברך רוצה שאנחנו נוכיח לעיני כל העולמות, לא רק העולם הזה, שאנחנו שובתים בשנת השמיטה. כי הארץ למי שייכת? למי הארץ שייכת? אל תתבלבלו מהתקשורת. למי הארץ שייכת? רק לקדוש ברוך הוא, למי שברא אותה. וזה המפתח לפרנסה. איך המפתח? להשם הארץ ומלואה. מה עם השמיים? אם אדם חושב שרק השמיים שמיים להשם, אז השערי פרנסה סגורים. איך פותחים את השערי פרנסה? להשם הארץ, לא רק הארץ, ומלואה, תבל ויוש ואיבה. את זה צריך לכוון כשפותחים את פתיחת ההיכל של הפרנסה. מי שפותח ומי שלא פותח, לכוון שהארץ שייכת למי? לקדוש ברוך הוא. נתן לנו הזדמנות עצומה רק ליושבי ארץ הקודש. לקיים בארץ הקדושה הזאת את המצוות התלויות בארץ. והמצווה היקרה והחביבה הזאת, ננסה קצת להסביר אותה, כי הרבה אנשים לא יודעים איזו מצווה יקרה מזדמנת לנו. כמה דיברנו, ומה שגם לא דיברנו, על מעלת תיקון חצות, להידבק בשכינה הקדושה. כמה זה חשוב, עד שהארי הקדוש אומר שבזה תלוי הרבה מההשגות של רוח הקודש. אבל כשמגיעים לשנה הבאה בעזרת השם, יש תיקון רחל? רבי שמעון, יש תיקון רחל שנה הבאה? יושבים על הרצפה או לא? לא יושבים על הרצפה. רק תיקון לאה, שנה שלמה אסור לשבת על הרצפה. למה? מה קרה? מה קרה? השכינה הקדושה, בעלייתה אנחנו עולים, וחס ושלום בירידתה, חלילה וחס שלא יהיה יותר, אז אנחנו צריכים לרדת עד הרצפה. אז כל יום בימים האלו תיקון חצות יותר חשוב מהסליחות. כך כתוב בכל הפוסקים. אין חולק על זה. למה? כי אנחנו צריכים להידבק בשכינה הקדושה. אבל תדעו שאנחנו יושבי ארץ הקודש. כשמגיע השנה הבאה מראש השנה, השכינה עולה. איך קוראים לשכינה ברמז? יש לה הרבה שמות. אחד מהשמות המפורסמים זה הארץ. הארץ זאת השכינה. כשהקדוש ברוך הוא מדבר על הארץ, הוא מגלה לנו את הסודות, ואומר לנו שבשנת השמיטה השכינה עולה. מה זה אומר שהיא עולה? מה זה אומר? מהי הסיבה שאסור בשבת לעשות מלאכה? אנחנו לא מלמדים פה קבלה, אבל זה התחלה של קבלה, שהארי הקדוש גילה לנו. אז נתחיל עוד יותר קדימה.
מה הסיבה שבימות החול אנחנו צריכים ומותר לנו לעסוק במלאכה? מהי הסיבה? בגלל שיש ניצוצות של קדושה שמונחים אחרי חטא אדם הראשון בתוך האדמה. יותר ברור מזה? נפלו ניצוצות של קדושה בכל מיני מקומות. וכשאנחנו עובדים אפילו מלאכות האדמה ועושים מצוות שלא תחרוש בשור וחמור, לא לזרוע את השדה, כליים, ועוד מצוות התלויות בארץ, על ידי זה מתבררים הניצוצות שנמצאים באדמה, שנאמר, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. אומר הזוהר הקדוש, יש באדמה הרבה ניצוצות שקוראים להם אור, שזה זרוע מששת ימי בראשית, וחלק מזה מזמן אדם הראשון אחרי החטא, שזה כבר נמצא. וכל מה שצריך לעשות, להוציא את זה. לכן תראו בפלא יועץ, שהוא כתב שיש מצווה לכל אדם לפי הקבלה, שיצמיח איזה משהו. אני לא מצווה לאנשים להיות חקלאים, אבל תדעו שאפילו מקובלים זרעו איזה משהו בדרך כלל. כי יש בזה סוד, שזה מועיל להוציא בירורים של ניצוצות הקדושה. בוודאי שצריך להיזהר מבעל תשחית, שהאריזה להזהיר אותנו אפילו לא לקטוף סתם דבר שהוא צומח. למה? מה יש בזה? זה סתם, סתם. מה זה סתם? זה לא סתם. אין בריאה בעולם שהיא סתם. כל בריאה יש לה איזה מטרה וייעוד עמוק מאוד. מה רבו מעשיך השם? כולם בחוכמה עשית. כולם בחוכמה עשית. הלוואי ותתגלה לנו מעט מהחוכמה. הלוואי. אז בימות החול מותרים המלאכות, כי אנחנו בעצם מעלים ניצוצות של קדושה ממקומות נמוכים. ברגע שמגיעה שבת קודש, הניצוצות שנמצאים במקומות נמוכים, הם לא צריכים את העזרה שלנו. הם עולים עם השכינה ביחד. ולכן מרגע שנכנסת השבת, אסור לעשות שום מלאכה, טל מלאכות. ומי שעושה מלאכה, מה הוא בעצם אומר? שהשכינה לא העלתה את מה? את הניצוצות. אוי ואבוי, מחלליה, חלילה וחס. מה זה מחלליה? מחללים את מי? חלילה וחס את השכינה? מות יומת. חלילה וחס, הוא גורם להפיל את הנשמה שלו במקום של מוות. הוא גורם לסמך מם להתגבר חלילה, אני לא רוצה להסביר למה. גוי לא קשור בכלל לזה. גוי ששבת, חייב מיטה, גוי ישבות בשבת, אסור, אסור. אפילו גר שרוצה להתענן, אסור לו לשמור שבת, עד שהוא נהיה יהודי. אתם יודעים למה? כי השבת זאת השכינה. מי ששומר שבת הוא דבק בשכינה. כשאדם דבק בשכינה, יש לו את הכל, מקור הברכה. השכינה, גם בשנת השמיטה, יש לה עלייה. לא כמו ממש שבת, אבל לגבי עבודות הארץ, כמעט כמו שבת קודש, ממש ככה. כמעט כמו שבת, אסור לזרוע. זה איסור דאורייתא או דרבנן? איסור דאורייתא. לפי הרבה פוסקים, יש פוסקים שרצו להגיד, שכתבו, שזה בימינו קצת דרבנן. אבל תדעו שזה לא סוגיה פשוטה בכלל. הרבה מהראשונים והמקובלים אוחזים שיש בזה דאורייתא. ונכון שחלק מהמקובלים הלכו שזה דרבנן, נכון, כמו הטור, אבל תדעו שיש הרבה מהמקובלים שסוברים שזה דאורייתא. בהלכה למעשה לא עושים תיקון חצות. לא יושבים על הרצפה. מי שיושב על הרצפה, לא רק שהוא לא יעשה מצווה שנה הבאה, הוא מבזה את מי, חלילה, את השכינה. שכינה אומרת לו, מתי יורד ללמטה? התנ"ך היא למעלה. מה קרה לארץ? מה קורה לארץ שנה הבאה? הקדוש ברוך הוא מגלה לנו. באבון מה עם ישראל גלו מארץ ישראל? איזה אבון נגלה אותנו מהארץ הקדושה? תזכרו לכם שעם ישראל כשחטאו במה שחטאו ונפלו ב... כל מיני סוגי עבירות לפני החורבן. לצאת מהארץ, הם רצו או לא? מה אתם אומרים? רמיהו הנביא הזהיר אותם באזהרה חמורה שיצאו מהארץ.
הם לא האמינו לו. כי לצאת מהארץ, הם לא האמינו שהם ייצאו. אפילו כשבא נבוכדנצר בר מינן שחיק תמיה, והוא רצה לקחת אותם לבבל. אתם חושבים שהם האמינו שהם ידרכו בבבל? לא. הם לא בכו. כל זמן שהם היו בארץ ישראל, הם לא בכו כלום, כי הם לא האמינו שהם ייצאו מארץ ישראל. אז מתי הם בכו? על נערות בבל? שם ישבנו גם בכינו. הם לא האמינו שיצאו מהארץ. למה? למה הם כל כך נדבקו לארץ? הם ידעו שהארץ פה, מה יש? את השכינה הקדושה. השכינה נמצאת בארץ הקודש. עד שאליהו הנביא אמר לארי הקדוש, שאיפה הוא יפרסם ויגלה את חוכמת הקבלה שזה בזמן ביאת המשיח? כולם ידעו אותי, למי קטנם ועד גדולם. כולם, השיעורים של מוסיוף יהפכו לשיעורי קבלה. אני מבטיח לכם את זה בשם הנביאים. לא ידברו יותר פשט. פשט זה של הגלות. ידברו קבלה, כולם ידעו אותי, יתעסקו בדברים העליונים, יגלו נסתרות של התורה הקדושה. זה יהיה בזמן ביאת המשיח. הקדוש ברוך הוא שלח לפני ביאת המשיח את הארי הקדוש שיגלה לנו מעט מהסודות, מהיסודות של התורה. אבל איפה הוא יגלה את זה? בארץ מצרים? לא, שמה שילמד לבד. שמע אליהו הנביא נגלה אליו לבד, והוא ציווה אותו שיעלה לאיפה? לארץ הקודש, וימסור את זה לרבי חיים ויטל וכו' וכו'. הרשש הקדוש היה בתימן כבר קדוש, כידוע שהיה לו ניסיון גדול עם בעריות, שהוא הלך למכור דברים בתור יתום, ואותה גויה אמרה לו שיעלה ללמעלה, והיא סגרה את הדלת ורצתה חלילה וחס להחטיא אותו. אז מה הוא עשה בתור בחור? מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא אמר קורונה, אני מפחד לקפוץ, ונשמרתם? אתם יודעים מה הוא אמר? מה זה ונשמרתם? מה זה ונשמרתם? תשמור את הנשמה. את הנשמה, את הנשמה. אז מה הוא עשה? הוא קפץ. נו, ומה קרה לו? הוא נהיה הרשש. הוא נהיה הרשש. לפני ששומרים את הגוף, את מה צריכים לשמור? אל תשאלו את הגויים. הגויים אומרים רק גוף, הם לא מבינים בנשמה. ומה צריך לשמור? את הנשמה. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כי לא ראיתם כל תמונה. לשמור את האמונה. לא לחשוב שהקדוש ברוך הוא יש לו תמונה, או שהוא משתנה או ישתנה חלילה וחס. אז הנה, אחרי ששומרים את הנשמה, צריכים לשמור גם את הגוף. כמובן, לשמור גם את הגוף. לא לחשוב שאנחנו אומרים לא לשמור את הגוף. אבל אם יש לנו בחירה בין גוף לנשמה, מה עושים? מה עושים בין גוף לנשמה? מה עושים? תשאלו את כל אלו שמסרו את עצמם על קידוש השם. כל אלו, עשה למען הרוגים ושרופים על ייחוד קדושת שמך. מה הם עשו? העדיפו את הנשמה או את הגוף? הנשמה. נשמה צריכים אותה לשמר. איך אמר הקדוש ברוך הוא לכל אדם לפני שירד לעולם? נשמה שנתתי לך היא טהורה. תחזיר לי אותה טהורה. בעזרת השם יש עוד זמן, לא להיבהל, יש עוד זמן, לא מהר נחזיר אותה, עוד אנחנו צריכים לטהר את עצמנו, לטהר. אז כמובן זה גם לשמור את הגוף כמובן, אבל הגוף זה בשביל הנשמה, ולא הנשמה בשביל הגוף, אלא הגוף בשביל הנשמה. חלל עליו שבתות הרבה, למה? כדי שישמור שבתות הרבה. חלל עליו שבת כדי שישמור שבתות הרבה. זה הסיבה, כדי שאדם יחזור בתשובה. אז עכשיו נחזור לענייננו. השכינה, כשמגיע שנת השמיטה, הקדוש ברוך הוא נותן לה עלייה גבוהה מאוד. מי מרגיש את העלייה הזאת? כל העולמות שקשורים לשכינה הקדושה. כל העולמות. שזה בריאה, יצירה, עשייה, כל אלו החיילות של השכינה הקדושה. כל אלו מרגישים עלייה עצומה. ככה זוהר הקדוש אומר. ההוא ינוקה אמר לרבי שמעון בר יוחאי,
אשתא רבי אמא לך רזה חדה. הוא אמר לרבי שמעון בר יוחאי, עכשיו אני רוצה לגלות לך סוד אחד, תח הזה, בוא ותראה. בכל שמיטה ושמיטה, כשמגיעה שנת השמיטה, אומר הזוהר הקדוש, כרוז הנפיק, יוצא כרוז בשמיים. התקנישו גוברין ונשין, וכל עינון בני מהם נוטה. יוצא כרוז בגן העדן, להתכנס הגברים והנשים, וכל אלו שהם יש להם אמונה. מה זה בני מהם נוטה? קשר עם מי? עם השכינה הקדושה, מאמינים בשכינה. הרמק אומר, כל מי שהוא מאמין, קוראים לזה אמונה. למה לשון נקבה אמונה? לא שאלתם את זה אף פעם? אמונה זה שכינה. מי שמאמין בהשם, במי הוא נדבק? בשכינה. מי שיודע להשם הארץ, השכינה נמצאת פה, אז הוא יודע, אז הוא נקרא בני מהם נוטה. וסליקו, תעלו, כל מי שהוא מאמין בשכינה לעלות, כדן כולו מתפשטים. כשהם שומעים את הכרוז הזה, כל הנשמות מתפשטים מהמקום שהם נמצאים, דחורים ונשים וסלקים. הם עוזבים את המקום שהם נמצאים והם עולים. לא נשארים באותו מקום בשנת השמיטה. יש עלייה של הנשמות. וכל אינון ינוקה מחלב עלים לגומת טיבטה. אפילו ילדים קטנים. ילדים קטנים. יש להם עלייה בזמן שנת השמיטה. הם נכנסים למטיבטה שלהם למעלה, ברקיע. וחדן חדוותה. רואים שם שמחה עצומה. שנת השמיטה יש שמחה עצומה. ועילוי הדלהון, יש להם עלייה לנשמות בעצמם. ותמן חדו, חדו על חדו, שמחה על שמחה. שמרל בשנת השמיטה בעולמות העליונים, שמחות, שמחות, שמחה על שמחה. והוא נער דמפתחן דמרה בידה. קם ואמר לון כמה מילין חדיתין ועתיקין. הוא גילה להם עוד סודות מה קורה בשנת השמיטה. וכולו חמן חדווה דלית, חדווה כאי חדווה. אין שמחה יותר מהשמחה של שנת השמיטה. אין, כך אומר הזוהר, בעולמות העליונים. הכול שמה עולה. לבת הרלין כולו לגו כמה פרוכתים. אחרי שהם עולים למטיבתה, הם עולים לכמה פרוכות. וכמה היכלים גניזים, כמה היכלות גנוזים. תמן דינו נהרים בנועם השם. הם מגיעים לשכינה העליונה, נועם השם, לבינה. בגו היכלה דאהבה דקודשא בריחו, נכנסים להיכל של האהבה של השם. ודאוד הכתיב לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. זה הפירוש של המזמור הזה. דוד המלך כמה נחשף לזה? אחת שאלתי את השם, שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם. להגיע לשנת השמיטה, דוד המלך התפלל להשם. אני רוצה להגיע לשנת השמיטה. דוד המלך היה שביעי. דוד המלך רוצה להגיע לשנת השמיטה. מה רואים בשנת השמיטה אם זוכים לשמור את שנת השמיטה? לחזות בנועם השם. הזוהר הקדוש אומר, אם עולים להיכל הזה של נועם השם, אין שום דבר רע. זה חירות, חירות ממלאך המוות, חירות מהכל, מכל האיסורים. לבת הרפרחין ינוקין לאלה. אחרי זה גם התינוקות עולים ללמעלה. וינון פרחין לטטה. אחרי זה יורדים ללמטה, עולים ויורדים. ומהדרין לדוכתיו ומתלבשן כדי בקדמתה. זכאין עמד אכול טובה דהו עלמה מחכן לה. זכאים עם ישראל, אשריכם, אשריכם. איזה טוב בעולמות העליונים מחכים למי שישמור שמיטה. איזה טוב, איזה טוב. אמר רבי שמעון, כמה מתיקים מילין לשמענה.
איזה מתוקים הדברים האלו. מה זוכים בשנת השמיטה, מה זוכים? זכה אחולה כדידי זה זכינה לכולי למשמע. רבי שמעון אומר, כמה זכאי החלק שלי ששמע את הסודות של שנת השמיטה. זכה היום הדנפיקנה, אחה. איזה זכות שהיום הזה יצא עם לשמוע את הדברים האלו. רבותיי, למה אני אומר את זה? אנשים לא יודעים מה זה זכות של לשמור את שנת השמיטה. הביטו וראו את הבטחת השם. הגויים, כתוב במדרש, הם הולכים עם הטבע כידוע, רק הטבע, הם לא מבינים שום דבר בניסים ונפלאות, לא מבינים כלום. אז מה, איך הם רגילים להשתמש בארץ? זורע שנה, ואחרי שנה הוא אומר, היא צריכה מנוחה. אחרי זה עוד שנה זורע, שנה מנוחה, שנה זורע, שנה מנוחה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אם שומרים את שנת השמיטה, שש שנים תזרע שדך. מה השם מבטיח לנו בעצם, אומרים המקובלים? שש שנים יהיה לך ברצף, אתה לא צריך להשביט את השנים. כל שנה אל תשביט את הארץ. שש שנים ברצף, תעבוד, תזרע שדך ואספת את תבואתה. שש שנים. אבל על פי טבע, איזה שנה הכי חלשה? מהשש שנים. על פי טבע, טבע. השנה השישית היא חלשה מאוד. שש שנים מייגעים את הקרקע, מעבידים אותה. חלשה, מתחילה להוציא פירות חלשים. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, לא, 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 לא. אם אתם תשבטו שנת השמיטה וציוויתי את ברכתי לכם, באיזה שנה? השישית. השנה שעל פי טבע היא הכי חלשה או הכי חזקה? הכי חלשה, אל תיבעלו, אל תיבעלו. היא תהיה ברכה. איזה צורת ברכה היא תהיה? תלוי כמה אמונה בשנת השמיטה. כמה אמונה בהשם יתברך. אם אדם מאמין, אוכל כמעה ומתברך במעב. לא צריך לאכול הרבה. לא צריך שנה הבאה לאכול הרבה, לא צריך. מה שיש משנה שישית או מחוץ לארץ אוכלים. כל השאר, ספיחים, הרמב״ם פסק לנו לא לאכול. רוב הראשונים פסקו לא לאכול. לא לברוח, לא לפחד מזה. אם אדם מצווה גוי לעשות, לא כדאי, לא כדאי, אל תחפשו שום קולות. אתם יודעים למה? אני אגיד את האמת. כל אלו שחיפשו קולות, העריכו לנו את הגלות. כי בעוון שמיטה, מה כתוב בחז"ל? בגלל זה יש גלות. אם עם ישראל ישמרו שמיטה, מה יקרה במוצאי שמיטה? מה הגמרא אומרת? בן דוד בא. בן דוד. כמה אנחנו מצפים, כמה דורות מצפים. אז למה לשמוע לעצת היצר וכל מיני טוענות? אז מה יגיד האדם? וכי תאמרו, מה נאכל? בשנה השביעית, איי-איי-איי, מי שואל שאלות על מצוות? אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? מי שישאל שאלות, יתחיל עם שאלות, אז יצטרך מחסמים. מה הוא צריך מחסמים? כי שנת השישית, כמה יהיה לו תבועה? הוא שישמור, שישמור, שישמור. שיוכל שלוש שנים. שישית, ושביעית, ושמינית. בשביל מה לשמור מחסנים? בשביל מה? בשביל מה? בשביל מה להתייגע? מה השם רוצה בשנת השמיטה? שיהיה מנוחה או לא יהיה מנוחה? כל העולמות נחים, הנשמות נחים. יש עלייה בכל העולמות. השם רוצה שינוחו, ינוחו. איזה קידוש השם זה? אתם יודעים מה זה שמיטה ששומטים גם את האילנות? האילנות רואים אותם למרחוק. הגויים אומרים, מה קרה? למה לא כותפים את האילנות? מה קרה? למה ככה? מה קרה? מה, יש תבועה? למה לא קוצרים? למה? למה לא עובדים? למה? שבת היום היא להשם. הארץ שייכת לקדוש ברוך הוא. תשמעו סוד עצום. אני יודע שיש יצר הרע גדול. אני זוכר שמיטה הקודמת, ראיתי בניין, שתאמינו לי, שנים הייתי רואה את זה ואומר, למה הוא מזניח את האדמה? למה ככה זורקים זבל וזה? למה? למה ארץ ישראל? מה ככה?
אומר לי, תעזוב, זה לא בניין שלך, מה אכפת לך? מה אתה רוצה שנשקיע בזה? פתאום הגיעה שנת השמיטה, באים אליי עם שורה של שאלות. הרב, מותר לנקש, מותר ככה, מותר לזה, מותר לזה. אל תחשבו שזה כל כך מהר מותר להגיד מותר. למה נזכרים, שאלתי אותם בשנת השמיטה, למה נזכרתם בשנת השמיטה? אתם לא חושבים שזה יצר הרע? תביטו, תראו כמה אנשים בדיוק בשמיטה הוא נזכר לעשות מה שהוא לא עשה אף פעם. זה יצר הרע, יצר הרע, אנחנו בארץ הקודש. האבא שלי עליו השלום, איך זכה לקרבה לאבא בסלי? איך הוא זכה? תמיד היה אומר לנו, אם אתה רוצה לבדוק אם הקרבה שלך לאדם גדול היא קרבה מהקדושה או חס ושלום, לא רוצה להמשיך. מאיפה תדע? אז הוא אמר לנו סימן. אם אתה מתקרב לבן אדם דרך מצווה, כדאי לך להתחבר אליו. אבל אם אתה מתקרב לנחש דרך העבירה, נחש גם רוצה להתקרב. אבל מה הוא רוצה להתקרב? לאיזה מצווה? לא, לא, מה הוא רוצה שיתקרבו? לאיזה עבירה? תברח ממנו. תברח. גם אם הוא יגיד לך, תאכל מעץ הדעת וזה יהיה חיסון. מה תגיד לו? תברח ממנו. תברח. תאמין במה שהשם אמר. במה שהשם אמר. תבדוק אם זה השם אומר. איי, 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 כמה אנחנו צריכים להתחזק באמונה, אמונה בהשם. שנת השמיטה זה שנת האמונה. להאמין שהקרקע שייכת לקדוש ברוך הוא. אז כשהוא הגיע לבבא סאלי, איך הוא הגיע? האבא עליו השלום היה יושב ועוסק בתורה. הוא אמר, אין לי זמן אפילו ללכת לבקש ברכה מהבבא סאלי. עד שאני אגמור את השס, אני אלך לבקש ברכה. אבל, היה פעם הזדמנות, והוא נכנס עוד לפני כן לבקש ברכה. הבבא סאלי הסתכל על עברת העירת שמיים שלו באוכל. מה ראה באוכל? ראה שהוא לוקח ומעשר. למה? הוא היה חושש שאולי לא יסרו את זה. כי אבא עליו השלום היה בנתיבות. הוא שאל שם, מי יודע אם עשו מעשרות? אז אמרו לו, בטח, מה, עשו מעשרות? למה לא עשו מעשרות? למה נראה לך שלא? אז הוא אמר למשגיח, אתה השגחת, אתה עשית סיבוב היום? הוא אומר, לא צריך לעשות סיבוב, מי צריך לעשות סיבוב? זה אומר לו, תשמע, ביום שאתה לא עושה סיבוב, תגיד לי לעשות סיבוב. אז הוא אמר לו, היום, לך את היום, תעשה סיבוב. הוא הלך באותו יום, כל הסוחרים אמרו לו, הפרשנו ממזמן, מה נראה לך בצהריים מפרישים? באיזה שעה הפרשתם? בבוקר, בבוקר, בדרך כלל זה בבוקר. תבוא בבוקר, בבוקר. אז אבא עליו השלום בא מיד אחרי ותיקים. הבוקר הכי מוקדם, רואה אותם פותחים חנויות. מה נשמע? הפרשנו כבר. איך הפרשת? עוד לא הגיעה הסחורה בכלל, איך הפרשת? אז הוא התחיל לראות שאנשים רואים שאין משגיח, אז מה הם עושים? היצר הרע אומר לו, חבל על כמה פירות, על הזה, יאללה, נו יאללה. המסכנים לא היו מפרישים. אז הוא היה עובר מכל הסוחרים שם בנתיבות, ומזכה אותם, ומפריש. סך הכל כמה צריך להפריש, לא צריך הרבה. תרומה היום זה כלשהו. אפשר אפילו לצאת ידי חובה בקלות, לא, זה לא סוף העולם, זה לא הרבה. וככה הוא היה הולך, אז הוא למד מזה, שהסוחרים אמרו לו את האמת, יום שאתה לא פה, הפרשנו אתמול. אז הוא הבין שזה לא פשוט. אז הוא היה מפריש בעצמו, והוא לימד אותנו תמיד להפריש תרומות ומעשרות. ככה אתה אוכל בטוח כשר. טוב, גם האריזל כבר כתב את זה בשער המצוות. אז כבר בתקופת האריזל גם היה את הדבר הזה. וגם המשנה אומרת, עמי הארץ, חלק מעשרים, חלק לא, וכו' וכו'. עכשיו, הבבא סאלי ראה אותו שהוא מעשר. איפה מעשר? גם בבית של הבבא סאלי. לקח משהו ועשר. הבבא סאלי שואל אותו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? הוא התבייש. מה יגיד לבבא סאלי? אני לא סומך על זה? זה חומרה, הוא אומר לו. הוא אומר לו, כן, אני יודע מה החומרה. מה עשית? מה עשר? יש לך עירת שמיים. אתה לא מכניס לפה דבר אם אתה לא יודע שהוא מתוקן? יש לך עירת שמיים. עכשיו מגיעה שנת השמיטה. אני רוצה שאתה תלך, תביא לי פירות מאיפה? מאיפה?
מהיתר מחירה? בבא סאלי לא רצה להכניס. שום דבר. אז מאיפה תביא לי? מעזה, עזה. עזה. מכירים את עזה? מהתקשורת מכירים אותה. אבא שלי היה לו עגלה. היה הולך ברגל. ברגל הולך. מנתיבות לעזה. תשאלו את אנשי נתיבות. יעידו לכם. היה הולך כל פעם בשבוע. למי לקנות אוכל? למי? לבבא סאלי מהערבים. שזה בטוח. שום יהודי לא היה לו מגע בזה. תיכנס, הוא היה נכנס. אבא שלי אמר לי, אתה לא מאמין לי, אה? אנחנו נולדנו לאינטיפאדה, אתם מבינים? אז שמענו עזה, אוי, עזה. אתה לא מאמין. הוא אמר לי, לך תיגש לארון, תפתח את הארון של הכלים. אז אתם יודעים, למרוקאים, כמה כוסות יש במטבח? כוסות, פותחים שולחנות וזה. אז היה ערימות, ערימות של דברים, של צלחות. הוא אומר לי, תגיד לי, יש להשיג צלחות כאלו היום? אתם יודעים, צלחות כאלו עם ציורים כאלו, ככה נראים חצי חרסינה וזה זכוכית וזה. צלחות של פעם, הוותיקים זוכרים את זה. אבל אתה יודע מאיפה זה, זה מהערבים שם, מעזה קניתי את זה. זה את כל הערימה קנינו בזה, וזה מעזה, וזה מעזה, וזה מעזה. הוא היה סומך עליו, לא רצה הבבא סאלי שום קולות, שום דבר. שנת השמיטה, צריך לשבוט את שנת השמיטה. יום אחד, אבא שאל את הבבא סאלי, למה אתה לא סומך על כל מיני היתרים? אני לא אזכיר. למה אתה לא סומך? אומר, תשמע טוב. אם אני יעשה משחק עם השמיטה, אליהו הנביא לא יתגלה אליי. אז אבא הבין מי מתגלה לבבא סאלי ומי מלמד אותו רזים אליים. רבותיי, אנחנו לא הבבא סאלי. אבל בואו נתקרב לקדושה, יש לנו יכולות. אנחנו היום לא עניי עניים, אנחנו לא היום מצב שהיה פעם מצב קשה מאוד. כל הקמח, מאיפה בא? מאיפה בא הקמח? יודעים או לא? מחוץ לארץ, אנחנו לא אומרים על מחייתה, לצערנו. רק את המצות, זה הדבר היחיד שזה מארץ. אז אם כן, כל הבסיס של הלחם, מאיפה בא בכלל? חוץ לארץ. אתם יודעים מה עוד בא מחוץ לארץ? תתעדכנו, תתעדכנו. כמה היום דברים באים מחוץ לארץ ולוקחים את כל מה שמארץ, לצערנו, ולאן שולחים את זה? מחוץ לארץ, איי, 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 מחוץ לארץ, איי, איי, איי. מה זה שלטון של הערב רב? איי, איי, איי. הדברים הקדושים האלו, מה זה ארץ ישראל? מה זה ארץ ישראל? ארץ הקדושה יקרה וחמודה לתורה ולית. כמה צדיקים שרו את השירים על ארץ הקודש. איי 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 רבותיי, ארץ הקודש, מתכוונים לשכינה כשאומרים ארץ הקודש. הארץ בעצמה, היא מסכימה שנעבוד אותה 6 שנים, היא מסכימה לתת לנו ברכה. אבל דבר אחד, היא לא מסכימה שנחשוב שאנחנו בעלי בתים על הארץ. היא לא מסכימה. מה הקדוש ברוך הוא אומר חס ושלום בגלל בעוון שמיטה? למה 70 שנה גלו? למה 70 שנה? אז תרצה הארץ, שבתותיה כל ימי השמה, בושמיים וכו'. זאת אומרת ששנת השמיטה היא סגולה להיגאל. כי אם אנחנו הולכים עם השכינה הקדושה ונזהרים, לא מחפשים היתרים, אל תחפשו שום היתרים, זה מעריך את הגלות, זה מעריך את הגלות. הקדושה הכי עצומה, אבא שלי אמר לי שהוא ראה על הבבא סאלי, זה בשנת השמיטה. איך הוא אכל את זה בקדושה, איך נזהר בשנת השמיטה, איך הוא נזהר ממה שהכניס לפה שלו, איך הוא נזהר. הם ידעו, ידעו איזה עליות יש, איזה קדושה עצומה יש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נזכור זכות אלוקית השם נתן לנו לשנה הבאה. זכות, בפרט מי שיש לו קרקע, מי שיש לו עץ, איזה גינה, איזה משהו, הוא זוכה למצוות עצומות בשנה הבאה.
לשמור את השמיטה כמו שצריך. אל תחפשו היתרים, אל תשמחו. תשאלו תמיד את הרב, ויש מישהו שחולק על זה? אתם תשמעו מיד תשובה, הרמב״ם, זה עושה, זה... רבותיי, בואו נצא פעם אחת ידי חובה של הרמב״ם. נצא ידי חובה, לפחות בדברים קטנים מה שאפשר, ואפשר ואפשר. הארץ בשנת השמיטה, אנחנו הרי מתפללים כל יום ונפשי כעפר לכל תהיה. אתם יודעים מה זה ונפשי כעפר לכל תהיה? זה ברכה או כללה? חלילה וחס נקלל את עצמנו ונפשי כעפר לכל תהיה. מהי הברכה בנפשי כעפר לכל תהיה? אנחנו מכוונים שנדבק לשכינה הקדושה. השכינה הקדושה היא סובלת, אני לא רוצה להגיד לכם, את הכל היא סובלת. היא מקיימת את כל העולם. כל מה שאנחנו רואים קיים בעולם, זה דרך השכינה הקדושה שהיא משפיעה חיים. והשכינה הקדושה רוצה שאנחנו נזכור שהיא שייכת לקדוש ברוך הוא. אין פירוד בין השכינה לבין קודש הבריחו. אז בשנת השמיטה, מי ששומר את השמיטה, הוא עושה ייחוד קודש הבריחו עם שכינתה. בזכות זה ששובתים בשנת השמיטה. לא זורעים, לא קוצרים, לא שום דבר, לא נוגעים באדמה. הדבר הזה, השם מבטיח לנו ברכות עצומות ביותר. עצומות ביותר. כשאנחנו מדברים על לצאת מגלות לגאולה, כתוב בארי הקדוש שהגאולה תהיה גם לאט לאט. כי אם הגאולה תהיה במהירות הבזק, אוי ואבוי, מי יוכל לעמוד בזה? מי יכול לצאת מחושך לאור בבת אחת? אף אחד לא יכול. מי יכול לצאת, אפילו תיקחו זכוכית שמכניסים אותה לתוך אש והיא לא מתפוצצת. מתי היא מתפוצצת? יודעים קצת... מוציאים אותה... בום! היא מתפוצצת. מה קרה? תשאיר אותה בסיר, עד שהסיר יתקרר לאט לאט, היא תישאר שלמה. למה? אנחנו לא מדברים עכשיו חוכמות של... איך קוראים לנושא הזה? כימיה. אנחנו לא מדברים עכשיו ללמד את זה. אבל שתדעו שיש בדברים האלו חוכמות אלוקיות. המקובלים התעסקו בכל הדברים. רבי חיים ויטל היה גם רופא, גם כימיקלי, גם פיזיקלי, וכולי וכולי, כל החוכמות. כמו שהחידה מונה, שהאריזל גם ידע את הכל. יש בדברים האלו סודות העליונים. אי אפשר לעשות שינויים קיצוניים בבת אחת, בום. אי אפשר. ראיתם את ריש לקיש כשאמר לו רבי יוחנן חלך לאורייתא, אז מה הוא עשה? הוא בא מיד ללמוד? לא, מה הוא עשה? הגמרא אומרת, הוא חזר עכשיו מה לקחת? את הבגדים שלו. מה אתה חוזר לקחת את הבגדים? לך לבית מדרש. אי אפשר להיכנס ככה לבית מדרש. לא, צריך קצת. צריך לאט לאט, לאט לאט. לצאת מאפלה לאורה לאט לאט, לאט לאט. זה הדרך הכי נכונה. אז אדם לא ניזוק מזה, אז אדם כשעושה חזרה בתשובה בצורה כזאת, זה יסודית מאוד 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 מאוד. מאוד יסודית. בשביל זה אני אומר כל הזמן, למי שמתעסק עם קרובי משפחה או עם מכרים ורוצה לדעת את דרכי התשובה, יתבונן דבר אחד. אם הוא רואה בן אדם שעושה צעד אחד, חכם הרואה את הנולד. זה לא רק התחלה, זה הצעדים, ככה הוא הולך. היום צעד אחד, מחרתיים עוד צעד, עוד צעד, עוד צעד, זהו, הוא חוזר בתשובה. חכם הרואה את הנולד. כי באמת ככה דרך האמיתית, לצאת ולאט לאט. אומר הארי הקדוש, גם הגאולה תהיה לאט לאט. תדעו לכם שגם הרמב״ם אומר את זה. בהלכות מלכים, הרמב״ם אומר שמה שהשם משכלל את העולם, ואפילו מה שהנוצרים התפשטה התומה שלהם על כל העולם, אומר הרמב״ם, כי פעם היו יותר מאמינים בעבודה זרה. עכשיו לפחות הם יודעים שיש גם את השם. אז השם מכין את העולם לקראת הגאולה.
גם הרמב"ם מסתכל שהקדוש ברוך הוא מכין, גם הארי הקדוש בעצמו, הוא גילה לנו שכל מה שהשם משכלל את העולם, מה אתם חושבים, למה יש תאורה בעולם? בשביל לימוד הקבלה, בשביל שנעסוק תמיד בתורה הקדושה. כל מה שהשם עושה בעולם שכלולים, זה בשביל העסק התורה, בשביל המצוות והתורה. שהשם בעצם מסייע יותר לעסוק בתורה ובמצוות. ואומר שהקדוש ברוך הוא מקרב שקל יותר לקיים את המצוות. אז הנה תראו, כל הקמח מגיע מחוץ לארץ. וזה הבסיס של הקיום. וכן זה הדרך, בצל מגיע הרבה, רובו כבר מחוץ לארץ. כל טעמן, חברת טעמן, סליחה שאני מכניס אתכם למציאות, כן? אבל מה זה טעמן? זה מהארץ טעמן. הכל זה חוץ לארץ, זה שיווק. וכן על זה הדרך, תראו, שמן, רובו היום מחוץ לארץ. שמן זית ושמן זה, רובו. כל חוץ לארץ. אז יש לנו דרכים מאוד קלות לשמור את שנת השמיטה כמו שצריך. וכשאנחנו באמת נדבק בשכינה הקדושה ונזכה לקיים את שנת השמיטה, הקדוש ברוך הוא, ששלח לנו את הארי הקדוש לגלות לנו, אריזל שואל, איך מותר לצאת מחוץ לתחום בשנת השמיטה? אתם מבינים את השאלה? הארי הקדוש אומר, יש קדושה כמו שבת לארץ. אז הוא שואל, איך אפשר לצאת מחוץ לתחום? הארי הקדוש עונה תשובה. הוא אומר שכשבן אדם הולך בארץ ישראל, הוא הולך, הוא כמו פורח באוויר, הוא בכלל לא דורך על הארץ. זה קשה להסביר את זה בפשט. הוא לא נמצא איפה שהקליפות נמצאים. הנשמה שלו גבוהה יותר. איזה זכות, זה שנת השמיטה לשמור אותה, רבותיי. איזה זכות. איך הבבא סאלי חיזק את האבא שלי לשמור את שנת השמיטה. אצלנו בבית לא הכניסו שום קולות, שום דבר, לא רצו לשמוע. הביטור הוא, אתם יודעים השמיטה נכנסת בראש השנה. מה זה אומר בראש השנה? אדם הולך לגינה וכותף אחרי ראש השנה איזה ירק. מה קרה לירק הזה? מתי גדל הירק הזה? בשנה שישית. אבל ירק הולכים בתר לכיתה, חל על זה קדושת שביעית. מיד אחרי ראש השנה, כל מה שלוקטים ירקות, חל על זה קדושת שביעית. מותר לסחור בזה? אסור לסחור בזה. אסור גם לאכול את הספיחין, נכון? גידולי שביעית, צריך הרמב״ם בזק שאסור. ואם אדם מכר את זה, מה קרה לכסף? נתפס בכסף קדושת שביעית? נתפס. וחליפיהן. נכנס קדושה. כמה אנחנו רואים שהשם יתברך בעצם נתן לנו הזדמנות עצומה ביותר, להתקדש בקדושה עצומה ביותר של שנת השמיטה, שהשם אומר לנו לא צריכים תיקון חצות. כל שנת השמיטה, אין יום אחד שצריכים לעשות תיקון חצות. איזה דבר עצום זה, איזה דבר עצום, אין ירידה לשכינה הקדושה. איזה שמחות יש בכל העולמות העליונים. כל מי שרוצה ללכת לקברים שידע, שילך בערב ראש השנה הזאת. למה? כל שנת השמיטה יש להם עלייה עצומה. אז לבקש מהם שכשהם עולים בשנה הבאה, שהשם יתברך ייתן לנו בעזרת השם שנה מבורכת. שנה שבעזרת השם, השם יראה לנו שהוא מקיים בנו שמחנו, כמות אין איתנו. שנה שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחיש לנו את הגאולה הקרובה. שנה שהשם מזכה אותנו בעזרת השם יתברך לראות שלמרות כל הסכנות, לא ייפול מעם ישראל שערה אחת בעזרת השם. שנה שהקדוש ברוך הוא יראה לנו ניסים ונפלאות. שנה שהקדוש ברוך הוא יראה לנו בעזרת השם שלא צריכים סגר, אלא לא יכלו. וכל הבתי כנסיות בעזרת השם יהיו פתוחים בראש השנה. וכולם יבואו לתפילות ונשלים את השנים הקודמות. ולא נצטער יותר בכאלו צערים, אלא להפך. שנה שהקדוש ברוך הוא ירים אותנו בעזרת השם. נתחנן כולנו לקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו לשמור את שנת השמיטה. צריכים להתפלל על זה, להתפלל על זה. לקדוש ברוך הוא שבעזרת השם יזכה אותנו. ועם עם ישראל שומרים שמיטה, חז"ל הבטיחו לנו, מוצאי שביעית, בן דוד בא. בעזרת השם, השם יתברך יראה.
כמה אנחנו מתאמצים ולא מחפשים חס ושלום לברוח מזה, להפך, לזכות במצווה הקדושה הזאת, וכשהשם יתברך יראה שאנחנו נדבקים בזה ומקיימים את המצוות האלו כמו שצריך ושמחים בהם, שמחים, שמחים בהם, כמה השם יתברך יטיב איתנו, כמה השם יתברך ישפיע עלינו. הנה, אתם לא צריכים השנה לדאוג לאתרוגים, כל האתרוגים כבר כתפו אותם, אל תדאגו, כבר כתפו, כל הסוחרים כבר. השם יתברך לא ימנע טוב להולכים בתמים. תזכרו מה אנחנו נגיד בראש השנה. אשרי איש שלא ישכחך. בראש השנה כולם זוכרים את השם. כולם זוכרים את השם. אתם יודעים מה הזוהר הקדוש אומר? מה זה שבאו יבואו בני האלוהים להתייצב על השם? מה זה? איך יכול להיות ביום שממליכים את הקדוש ברוך הוא שהשטן יכול לקטרג? שואל הזוהר הקדוש, איך זה יכול להיות? יום שהשם יתברך ממליכים אותו בכל העולמות, איזה רשות יש לשטן לבוא בכלל לקטרג? תזכרו טוב מה הזוהר הקדוש אומר, ותבינו לפי זה את כל התפילות של ראש השנה. למה לא מבקשים דברים אחרים? לא סלח לנו? לא מזכירים. אין להזכיר סלח לנו. למה? למה? זה עשרת ימי תשובה. מה קרה? הזוהר הקדוש אומר שהסיבה שיש רשות בר מינן לסמך מם לבוא ולבקש משהו, כי גם הוא באותו יום ממליך את הקדוש ברוך הוא. תשמעו טוב. והוא אומר, גם אני דואג למי? לכבוד שמיים. אז הוא בא בתור דואג לכבוד שמיים. אנחנו באותו יום צריכים להראות לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מדברים על סליחה, מכילה וכפרה. לא מבקשים על עצמנו כלום, כלום, כלום. אז מה מבקשים? ותמלוך אתה השם אלוקנו, נהרה על כל מעשיך, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם מלך ומלכותו, וכל מה שאלה. זה התפילות שלנו, להתעסק רק במלכות שמיים. הסיבה שצריך להיזהר בכעס בראש השנה, זה כדי להמליך את הקדוש ברוך הוא, לא להתעסק בכבוד שלנו, לא להתעסק, לא להתרגז. כבוד שמיים, רבותיי, להרבות כבוד שמיים. ככל שמרבים כבוד שמיים, כמו המקום כאן הקדוש מוסיוף, שברוך השם, כל הדרשנים המיושבים בדעתם אף פעם לא מקללים, לא מחרפים, לא מגדפים, אוהבים את עם ישראל. כל אחד שבא למוסיוף הוא אהוב לנו. כל מי ששואל שאלות הוא יקר וחביב. ייתן לכם הקדוש ברוך הוא תמיד את עשיית הדשמיה, שתזכו בעזרת השם לאורך ימים ושנות חיים. כל הגדולה שהשם נותן לרבנים זה בזכות התלמידים. כל הגדולה שהשם נתן למשה זה בזכות מי? בזכות עם ישראל. אתם עם ישראל. אם זה לא עם ישראל, אז איפה עם ישראל? לכן כולכם אהובים, כולכם ברורים, כולכם קדושים בעזרת השם. כולם עושים באימה ובהירה רצון קוניהם. שנזכה בעזרת השם, שכל הסתרה אחרא לא תמצא שום כתרוג עלינו. כולנו נמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו, ולא רק נמליך אותו עלינו, גם על הארץ. נזכה לשמור את שנת השמיטה, ועל ידי זה יושפע שפע רב כל העולמות, ועל ידי זה יושפע שפע רב, יושפע שפע רב בכל העולמות. שנזכה, רבותיי, לקיים בסוף שנה הזאת את המעשרות שנשארו לנו, וגם מעשר כספים, והשם יתברך יראה שאנחנו אוהבי מצוות, וכשהשם יתברך רואה שומר מצווה, לא ידע דבר רע. שתזכו כולכם לאורך ימים ושנות חיים, כתיבה וחתימה טובה, שאני לא אומר לכם שתכלה שנה וקללותיה עדיין, כי אתם יודעים מתי המקובלים אומרים את המילים האלו? ברגע האחרון לפני ראש השנה. אבל עד לפני כן, מה אנחנו מברכים אתכם? ותהי אחריתה חיים ושבה ושלום כשנים הטובות לברכה, כי אל טוב ומטיב אתה ומברך השנים. לא יהיה לכם כללות בעזרת השם, שתזכו רק לברכות. ככה נהפוך את הכללות לברכות, כי אהבך השם אלוהיך, וכתיב אתם הדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום, חיים טובים וארוכים. כן, ייתן השם לכם בעזרת השם פרנסה ברווח, בריאות איתנה, נהורה מעליה, זיווגים הגונים בעזרת השם יתברך,
שהשם יתברך יזכה אתכם לראות פרי בטן את מי שצריך, והכל מתוך נחת ושלווה והשקט ובטח, בלי סגר, בלי מקרים רעים, בלי שמועות רעות, רק בשורות טובות, ישועות ונחמות, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. ברוך הנה בן הקשה אומר, מצא הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות,